כל כך הרבה אינטרנט, וידאו ונתונים אנחנו צורכים היום בכל כך הרבה דרכים שונות. מחשבים, טלוויזיות חכמות, קונסולות משחקים, סטרימרים ומוצרי בית חכם. ועדיין, אנחנו לא תמיד מרוצים מאיכות האינטרנט. אז מה אפשר לעשות כדי לשפר את קליטת הווי-פיי בבית? קודם כל, בחירת המקום שבו תניחו את הנתב משפיעה מאוד על איכות הגלישה. ככל שהנתב נמצא במקום גבוה יותר, הגלישה תהיה איכותית יותר. ולא כדאי להחביא את הנתב מאחורי המזנון או בתוך הארון, כפי שאנחנו רגילים לעשות עם הנתבים הישנים. מיקום הנתב במרכז הבית יועיל לכולם. ואם הוא גם מעוצב, כמו הבי למשל, הרווח הוא כולו שלנו. בעולם שבו יותר ויותר מכשירים בבית תופסים טרמפ על חיבור הווי-פיי, כדאי לדאוג לנתב שנועד ספציפית להתמודד עם הרבה מכשירים ושירותים מקוונים. נתב הבי של בזק למשל, תומך בריבוי מכשירים לצד הגנה מוגברת מפני איומי סייבר. אנחנו מדינה מיוחדת עם בתים מגוונים. ישנם בתים גדולים, קטנים, בהם מספר מפלסים, קירות בטון או חדרי ממד, שמשמשים לעתים קרובות כחדרי עבודה. ובהם מה לעשות? נתב אחד פשוט לא מספיק. אפשר גם להתקין אנטנות להגדלת טווח פריסה, כך שהשידור יעבור מאנטנה לאנטנה ויחסה את כל הבית. או להיעזר במגבר וי-פיי ייחודי, כמו הביספוט של בזק, שמייצר נקודת גישה נוספת, המאפשרת אינטרנט איכותי בכל מקום שחשבתם עליו בבית. לדוגמה, בקומה העליונה, בממד, במרתף. כל מקום שתרצו. אז איך אומרים? העיקר שתמיד נשאר מחוברים.